טוב, אני לא יודעת אם זה ז'קר או משהו אחר, לא כך הבנתי. יוצאים? מה? מיתים, יש הסדר. So what is the name of this place? Yongfula. Yongfula? Yeah, it's in Taishigang. Okay, thank you very much. We would have stayed here. טוב, אז זה לא ז'קר, זה יום כפולה. ואנחנו חוזרים למטוס. No, no, I'm going back. Yes. Yes, I'm just want to take picture of them. Not allowed to go outside this way. I know. We just by mistake. Thank you. טוב, זה היה די קטע, אני מוכרחה להגיד. ירדנו פה, בשדה התעופה הזה, כי היינו בטוחים שזו תחנה סופית. ומזל ששאלתי את הדייל כמה וכמה פעמים, ואז הוא רץ ואמר לנו לחזור חזרה למטוס, מכיוון שזו לא התחנה שלנו. אז עכשיו אנחנו חוזרים למטוס בדרך לז'קר.